הראשון שהעונה הזאת מתקדמת. איזה כדור נהדר נותן עכשיו מגיב, וזק מנחית. הסדר על קנו, אין שבעה זרים יותר, יש חמישה בסדרה הזאת, פותח בחמישייה. הנה טיירוס מגיב, תקוע קצת בפינה, רק מסמן באלכסון שהוא בנוי, היא דווקא מעדיף את זק בתוך הצבע, שוב עושה את התנועה, וסטיב זק. גם רגלנד לא, עכשיו זה סוף שעון, רגלנד מרים את זה, רגלנד. בצד השני, אף אחד לא יורד להגנה, וג'ונסון שם את השתיים, הולך אל הקו. כמה זמן? עם ההטעיה, עם העלייה, בלי הנקודות. נשגב עכשיו, פניני מצד ימין, קייזר כבר בתוך הצבע, כדור לגיא, לשלוש, לתחתית של הרשת, לקארל נברסון. קארן נברסון הגיע אלינו, להפולה, אני אפילו זוכר את... לרוץ הרבה, להגיע יותר לצבע, תקשורת יותר בהתקפה גם, מבקש בעצמי. תודה, תודה, להילחם בתקשורת זה חשוב, אבל עם סטיב זק ככה פותח את המחצית השנייה, כמו שהוא פתח את הראשונה, וכך נפתחה המחצית השנייה, זה אותו תרון. אבל כשהריבאונד נופל לרגלנד, זה פחות מוצלח, וגם הריבאונד השלישי בהתקפה הזאת הוא פולוני, בורדיאל עושה נקודות! ליד המזכירות ויצוין בדוח המשקיעים. תודה נועה. סל בעבירה. לא לא לא, לבלתי. לפחות על פי הסימון, בוא נראה. לא יודע לגבי הבי. 18 נקודות לג'ו רגלנד על 6 אסיסטים ועיבוד כדור בודד. רוצה עוד שלשה. יש לו! אמרתי כבר אינדה האוס ברבע הראשון, מה עוד פעם? פשוט, מהמשחק הראשון היא כבר על 10. איזה סל קשה. מה זה סל קשה? מה זה, זה פחות משנייה לסוף שעון. פרש, משהו בהחלט מחיק מבחינת הקבוצה המקומית, אבל קייזר מראה לנו איך מבצעים. 7 שניות. כן, כן. לא, כי גודס מסמן. אתה נלחם, אתה שומר על עמדה, אתה סוגר לריבאון. 3-3-3 לסיום, רגלנד, מי אם לא, ג'ו רגלנד, מכפיל את היתרון מ-2-4. שולט בריבאונד. מכניס את קייזר, נותן לו עכשיו עוד איזה טיפ קטן בהגנה. 3 זריקות לטיירוס מגי, 3 זריקות על משחק, 3 זריקות על סדרה, סמטה ראשונה. 2-0 בסדרה. מה עושה מגי עם הזריקה השנייה שלו? מצליל גם אותה. הזריקה הכי חשובה שלו, העונה, מדייק! פסק זמן. מדייק!